שלום לכולם. עוד תוכנית עם אליהו יוסיאן, בבוקר טוב לאליהו. מה שכן, יש לי אורח כבוד היום, שיכול להיות לא בקונצנזוס החברתי, מאתגר המון חילוניים ליברליים מהעולם המתמערב. נולד ברמלה, גדל חלק ניכר מחייו בתל אביב, בשכונת כרם התימנים, למד בבית ספר הממלכתי נורדו של אז בתל אביב, בתיכון הולץ, במגמת אלקטרוניקה, שירת בצה"ל, בחיל התותחנים, במלחמת יום כיפור, שירת כאיש קשר בחזית המצרית, ועוד כמה חזיות שאתם תשמעו בעוד כמה דקות. אורח כבוד שלי היום, הרב אמנון יצחק. שלום הרב. שלום וברכה, צהריים טובים. צהריים טובים גם לכם. מה שלומכם? ברוך הוא, ברוך שמו תמיד. איך אחרי 7/10? על הפנים. עכשיו למה הזמנתי אתכם הרב? אנחנו לפני התוכנית הזאת כמה פעמים גם נפגשנו במסגרות אחרות. אצלכם בבית, היה לי כבוד גדול גם ארוחת ערב, ארוחת צהריים הייתי אצלכם. ויש מפגש של העולם הדתי חרדי שלכם, במיוחד גם שמחצית הראשון של חייכם הייתם לא בעולם הזה בכלל. אפילו אפשר להגיד מאלה המתמערבים הנאורים. וזה העולם שהרב יודע משני היבטים, את שני הצדדים של המטבע. והסיפור הוא שאתה מקשה רב על המון מגזר המתמערב, כי אתה היית במגרש שלהם. עכשיו הם נתקלים במישהו שהיה פעם משלהם, והיום הוא לא משלהם. איך ההרגשה הזאת במובן האישי שלך הרב? מצוינת. אתה חבר טוב של חלק הראשון של החיים שלך, ואתה לא מכיר את אותו אמנון יצחק של נורדו. אני אמנון יצחק חדש. ההוא איננו, נעלם, התאדה. יש לי חברים מפה, משם. אני שייך לכל עם ישראל, הולך אליהם, מנסה למסור להם את המסר של התורה הקדושה, של היהדות, ולהסביר להם שאם בריטי חייב לדעת את ההיסטוריה שלו, אז גם יהודי צריך לדעת את ההיסטוריה שלו. ושמענו שחלק מהחטופים גילו את היהדות במנהרות, בעזה. ופתאום הם הבינו למה בעצם רודפים אותנו, מה קרה? מה קרה? כשעוזבים את היהדות, אז כנראה צריכים הדברים להתברר בצורה חריפה מאוד. אז עכשיו חשוב לי, תיקח כמה דקות בבקשה, תן איזה רזומה על שירות הצבאי שלך הרב, כי אני מגיע בדיוק לאירוע של 7/10 עוד מעט. לכל אלה מהמחנה שלי שיכול להיות לא יודעים שהיית בצהל, שירת, היית בכמה חזיות, שלך כמה דקות, בכבוד. בשנת 75 התגייסתי, 3 שנים מלאות, סיימתי בהצטיינות, הייתי בחיל התותחנים קשר, במלחמת יום הכיפורים, שעה 2 בצהריים, הפציצו אותנו מטוסים מצריים ברפידים, ואז אמרו לנו נוע באמצע יום הכיפורים. פעם ראשונה שיצא לי לחלל את יום הכיפורים בנסיעה, בהכרח ובאונס, ונסענו, נוסעים לכיוון תעלת סואץ, לא תאמין, הגענו לשם, ושהינו שם בלילה, ועקפו אותנו טנקים של המצרים, שחדרו פנימה, חלק מהם הגיעו עד המיתלה, ואחר כך הם חזרו בחזרה, חלפו על פנינו, לא ירו ולא כלום, כאילו בורחים. אחר כך התברר שהרמטכ"ל שזלי שהיה אז, חשב שיש פה פיתיון. איך יכול להיות שהם חודרים כל כך מהר ונכנסים 40 קילומטר, ואף אחד לא עוצר אותם, בטח מכינים להם מלכודת, אז הוא אמר לחזור אחורה. זה היה הפתיחה. 3 ימים לא אכלנו. אחרי 3 ימים רק הביאו לנו איזה פירות ומשהו בכל מיני זה. מלחמה הייתה עקובה מדם, קשה מאוד,
כשאתה צעיר ואתה נתקל פתאום, אתה מבין, הרוגים לידך, ימינה, שמאלה, מטוסים שלנו נופלים למעלה בשמיים, וטילי סגר היה אז, ביריות, מחפורות עשינו בתוך החולות, ככה שהיינו במשך שבועות, אחרי זה היינו צריכים לצלוח את התעלה, ולהגיע פנימה, ואחרי זה עלינו לגולן, בקיצור, פרק זמן ארוך, אבל היה לי נס, זה שאני יושב פה היה לי נס. היה לי קצין, קצין סוללה, שהיינו אנחנו בתוך השריון בשביל לטווח את התותחים, והוא אמר לי, תשמע, תישאר פה, אני נכנס פנימה. נכנס בזחלם, איך שהוא עובר, קיבלו טיל. כל מי שהיה שם בזחלם נהרג. אם היה אומר לי, בוא איתי, לא היינו פה היום. למה הזמנתי את הרב אמנון יצחק? אחד, יכול להיות, תגידו לא מהמחנה שלי, כי אני לא דתי. 2, באופן התפיסתי, יכול להיות אנחנו לא נמצאים באותו משבצת. בפינה הקודמת הזמנתי את רונן צור. אבל היה לי חשוב הרזומה הצבאי, כי לא מזמן ראיתי איזה תוכנית בוועדת הכנסת, שחברי כנסת של ש"ס ויהדות התורה הביעו איזה דעה, וכמה חברי כנסת מהמחנה הנגדי פנו אליהם ואמרו, בכלל אתם לא שירתתם, על מה אתם מביעים דעה צבאי או ביטחוני. לכן היה לי חשוב לטובת המחנה שלי, שיהיה כמה דקות הרזומה הצבאי של הרב אמנון יצחק, לוחם של יום הכיפורים, וגם מהעולם שלנו, העולם הלא דתי. עכשיו מה הסיפור? הכנתי לרב סרטון קצר של ראש עיריית באר שבע על סוגיית הנחת תפילין, ואז נחבר ביחד את צבא וביטחון לזהות היהודית. איך הגענו למצב הקטסטרופלי של ימינו? בואו נסתכל ונחזור. אני שומע משהו שכואב לי מאוד מאוד מאוד, שורף את ליבי, ושואלת אותי מישהי, תגיד, ראש העיר, אתה יודע שעל השולחן של השומר בבית הספר המקיף, לא אגיד את השם, יש תפילין? אני אומר לה, אז מה קרה? היא אומרת, לא, הוא כופה על הילדים להניח תפילין. אמרתי, סליחה, אם אתה היא תפילין, זה הפך להיות איזה משהו במדינה היהודית, שאנחנו צריכים להחביא אותו, להסתיר אותו. זה שאת פחות מאמינה באורח החיים שלך הוא חילוני, זה בסדר גמור. את רוצה שאני אתן הוראה לשומר בית הספר להסתיר, להקפיא את התפילין? אם ילד רוצה להניח תפילין, שיניח תפילין. מה קרה לנו? למה אנחנו נמצאים פה במדינה היהודית הזו? מה שכחנו? לא חייב להיות יהודי דתי. יש משהו, איזה ערך שמחבר בין כולנו, גם אם אתה לא אדם חובש כיפה. למה אנחנו נמצאים? אנחנו רוצים להיות עוד מדינה מערבית כזו, שאין בה שום בסיס ערכים משותף לכולנו? היהדות מחברת בין כולנו. זאת מדינה יהודית קודם כל ולפני הכל. והוא לא דתי. כן. וגם אני לא דתי. איך הגענו למצב האבסורד הזה הרב, שתפילין על השולחן זה נקרא הדתה? אבל זה לא מהיום. הם צועקים הדתה כשהם מכסים את החילון, שהם מחלנים בעצם את כל היהדות. הם לא מכניסים תנ"ך. עכשיו רק השר החליט להכניס תנ"ך. כמה? שעה בשבוע. בושה וחרפה. אבל 30 שנים הראשונות, בואו נסתכל על עוד סרטון הרב, שהיה ההפך הגמור של מה שראינו. בבקשה. למדתי בתל אביב, לא למדתי עד היום בשום מקום שהוא מוסד דתי. אנשים עוצרים אותי ברחוב ירושלים, אומרים לי, סליחה דוקטור, נפלה לך הכיפה. אבל כל התנ"ך שלי הוא ממוסדות שאינם דתיים, כי זכינו, וכאשר הייתי ילד, כל שרי החינוך היו ממפא"י. כאשר שרי החינוך היו ממפא"י, אפשר היה ללמוד פרקי תנ"ך שלמים בעל פה, בלי שיגידו שמשהו לא תקין. אחר כך קרה אסון, היה מהפך, ומאז
התנ"ך הוא כאילו של צד אחד מעם ישראל, זה לא היה ככה אף פעם. הילקוט שלנו הייתה כיפה, וכיפה לצורך שיעורי תנ"ך ושיעורי תורה שבעל פה. בית ספר לא דתי בתל אביב, ככה היה בית ספר, היה ברור שיהודי מחובר לארון הספרים היהודי. וקרו הרבה תקלות, ולכן העברנו את כל הילדים לבתי ספר דתיים, כי לא יכולתי להתפשר עם כך שלא רק המורים שלי מתו, גם תוכנית הלימודים מתה. עכשיו הרב הוא מספר על מפא"י. יכול להיות 30 שנים הראשונות של מדינת ישראל. חייבו מורשת לאום תנ"ך בכל בתי ספר ממלכתי חילוני, צריכים ללמוד. אני עליתי ב-2003 בגיל 23, התחתן, ברוך השם. נולד לנו בן, היינו צריכים לשים אותו כיתה א'. באותה תודעה שיש מורשת לאום תנ"ך, החלטנו לשים אותו בבית ספר ממלכתי חילוני. אחד מהיועצים באמן, שאז הייתי עדיין במסגרת, אמר לי, תקשיב אליהו יוסיאן, עמדות שלך, איך שאתה יושב ומדבר איתנו, זה שנת אור רחוק מממלכתי. אתה צריך לשים אותו בבית ספר דתי. אמרתי, מה זאת אומרת? אני תמיד קראתי בספרים, בממלכתי חילוני, לפי הסרטון, מלמדים מורשת לאום תנ"ך, הכל טוב ויפה. אז היועץ באמן חייך, אמר לך קודם כל תבדוק מה יש בממלכתי חילוני, אם אתם תחליטו עם אשתך, אתם רוצים את המסגרת הזאת, תרשום. הלכתי הביתה, סיפרתי לאשתי, אשתי אמרה לי, לא מלמדים שום דבר. שאתה אמרת ממלכתי חילוני, גם אתה בסדר? אני התפלאתי. הלכתי לכמה בתי ספר ממלכתי חילוני, שום דבר. לא מורשת, לא לאום, לתנ"ך. כפוף להחלטת מנהל בית ספר כמה שעות רוצה לתת מה, בקושי אולי. איך הגענו למצב הזה הרב? הרי בסופו של דבר בכוונה אני פתחתי מהרזומה שלך שהיית במגרש הראשון ועכשיו הרב נמצא במגרש השני. איך התהליך האבסורדי הזה מחיוב חובת לימודי מורשת לאום תנ"ך אפילו במפא"י עבר למצב שבקושי אולי יש חלון אחד לתנ"ך וגם את זה בכפוף להמון דברים? בתחילת המדינה בן גוריון עם התנ"ך אמר שיש לנו קושאן על מדינת ישראל, על ארץ ישראל, והוא ביקש שכולם ילמדו תנ"ך, בקיבוצים למדו תנ"ך בכל מקום, אותנו לימדו קינת דוד ולימדו אותנו בעל פה בבית ספר תל נורדו חילוני גמור. זאת אומרת היה אינטרס, אבל זה כנראה השפיע גם על האנשים. המדינה לא רצתה להיות יהודית, מההתחלה הכוונה הייתה, הציונות הייתה במקום היהדות. הוגי הציונות רצו שיהיה פה מדינה מערבית, כמו גרמניה. זו הייתה התוכנית של הרצל, שיהיה פה גרמניה, שיהיה שפה גרמנית, שידברו בדיוק כמו שהגרמנים ויחיו כמו הגרמנים, הוא עריץ אותם. וכשהתחילו לראות שספרדים ומזרחיים מגיעים לארץ ושומרים על המסורת, וצה"ל לא מצליח בכור ההיתוך שלו להפוך אותם למה שהם רצו, התחילו לדלל והתחילו להכפיש והתחילו לצאת נגד, עד שעמי אילון פעם בטלוויזיה אמר שאמנון יצחק מהווה איום למדינת ישראל יותר מהטרור. למה? הוא מעביר אנשים חילונים מהצד של החילונים לצד של החרדים, וזה כמויות. על זה עשו איזון דמוגרפי והביאו את כל העלייה הרוסית, בשביל שיהיה עוד פעם. והיום אתה רואה שהם מבינים שהם לא יוכלו לחזור לשלטון, כי הילודה אצל הדתיים והמזרחיים והמתנחלים שהם קוראים להם, הם יולדים 6 נקודה משהו, אז זה בעיה, אתה מבין? איך הם יחזרו לשלטון? לעולם לא יוכלו יותר לחזור, אז לכן המלחמה היא בהדתה, הדתה, שירה, בזה, חיילות, בצהל, ערבוב, הכל ערבוב. ומגיעים ללכלוך כזה של מגדר ועוד דברים ועוד זה, ויש 2 אמהות ו3 אמהות ו2 אבות, אתה מבין? אפילו באחד מי יודע, 2 מי יודע, אין את זה. עכשיו יש דעה אחרת שלי, זה בהמשך לאותו שיחת מרפסת אצלך הרב. בסופו של דבר יש 2 ציונות במדינת ישראל, ציונות ההרצליאנים
שבדיוק ציינת, אבל ציונות של מפא"יניק אתה לא חושב היה אחרת לגמרי? כי יום הראשון של מדינת ישראל מפא"י עשה מה שהוא רצה, לא פחד מאף אחד. מגזזת פאות, עד היחס למזרחים, עד היחס לחרדים, עד היחס לערבים, לא היה לה סנטימנטים עם אף אחד, לא היה להם. אבל מה, שרשמו את מגילת עצמאות, מעל 20 פעמים רשמו מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, צור ישראל רשמו. לא היה שום יחס, לא לחילוניזם, לא ליברליזם, אין אף אזכור של דמוקרטיה. הם לא עשו נימוסים עם אף אחד, הגיעו לפה חד וחלק, ישר ולעניין, כי רצו מדינה יהודית, על פי מגילת עצמאות, והכניסו גם חובת לימוד של מורשת לאום תנ"ך בתוך ממלכתי חילוני. זאת אומרת, הציונות ההרצליאנית הוא שונה לגמרי מציונות המפא"יניקית. זאת אומרת... לפי דעתי זה בדיוק אותו דבר, רק מה, אחרי שאתה מקבל את המדינה ויש מתנגדים, ויש מדינות ערב, ויש העולם שלא כולם הסכימו כל כך מהר, אתה מבין? אז צריך להגיד שהשורשים שלנו שייכים לפה. בלי תנ"ך אין לך שייכות למקום הזה. עדיין כורח המציאות גרם למפא"יניקים להבין את האמת הזאת. זהו. אז איך יכול להיות ב30 שנים השניות תפילין, על פי מה שנאמר פה, ראש עיריית באר שבע, מבחינת המצב הנוכחי תפילין זה הדתה. איך יכול להיות? במדינה הכי נוצרית, הכי גויה, אם יהודי שם תפילין בדוכן כלשהו במקום העבודה שלו, אף אחד לא מעיר לו. איך יכול להיות היום, ב-2025, זה המצב. זה הקרב האחרון שיש להם. הם חייבים להכפיש הכל בשביל שאנשים לא יתקרבו לדת. הם פוחדים כי אנשים בשניות, אתה מבין, חוזרים בתשובה, והכמויות הן אדירות. אתה רואה אפילו השביעי באוקטובר מה עשה לאנשים שהיו שם ביישובים. אנשים בעצמם התעוררו, חשבו שאפשר לעשות שלום עם אלה שמעבר לגדר, ובסוף הם קוראים להם מתנחלים. אתם מתנחלים, לקחו אותם, אתה מבין, לבית חולים. היו עושים להם מסעות ודואגים להם, באותו יום הם רצו להעיף בלונים לשלום. ככה זה עובד. אנשים יותר קל להם לחזור לשורשים ולגלות אותם, אז צריך להרחיק כמה שיותר. אז כל סממן שהוא נכנס לתוך מקום שזה המעוז שלהם, הם פוחדים פחד מוות שזה ישריש, ומהשורשים האלה יתפתח עכשיו חוגים וזהו. ופתאום יהיה להם, אתה מבין, שכונה דתית בתוך תל אביב. למה רצו להוציא את הישיבה שם של המתנחלים? אתה מתכוון, רוצה להוציא מילה, לעשות חילון מכוון. ודאי שזה מה. עכשיו, אנחנו לא תיאמנו ביחד את השיח הזה. הכנתי עוד סרטון. אני מזמין את הרב יחד עם הצופים לראות את הסרטון הזה ולהגיע לשורש הבעיה. אמרת לי קודם, לפני שהתחלנו, אמרת שאתה בטריטוריית אויב. אתה מרגיש ככה? ברגע שמדברים על צביון יהודי, בעיניי הצביון היהודי זה הסכנה הגדולה ביותר לחילונים למדינה הזאת. העובדה שמנסים כל ניסיון להקים פה מדינה יהודית שדורשת צביון יהודי, זה מבחינתי איום על אורח החיים שלי. מה מפחיד אותך ביהדות? מפחיד אותי כלום. למה שיפחיד אותי משהו ביהדות? אני פשוט לא רוצה אותה בחיים שלי. לא הבנתי, אם יש לו זכות להגיד שהוא לא רוצה, גם החרדים וגם המתנחלים יכולים להגיד שהם לא רוצים אותו ולא רוצים את מה שהוא מייצג, מה הבעיה? האירוע הוא... מי אתה, בעל הבית של אבא שלך ארץ ישראל? מי אתה בכלל שאתה תגיד, אתה מבין מה אתה רוצה, ובגלל שאתה לא רוצה, אתה תהפוך את הקערה על פיה. זה הרבה יותר אקוטי מזה. הוא רואה את הזהות, את המדינה היהודית, את האופי היהודי, כאיום על אורח החיים שלו. בדיוק כמו שרואים תפילין על שולחן של בית ספר, לפי הסרטון הראשון, ואז רואים את התפילין כאיום. נו בסדר, מה אתה מתפעל מזה? אני לא מבין. הנקודה היא פשוטה. כל סממן יהודי שעלול להשתרש, כי אנשים בסדר, אומר תשים לי תפילין, מה הבעיה? לא קרה כלום. זה לא אומר שאני הולך להיות מחר חרדי. הוא לא רוצה, כי הוא מבין, זה ייכנס לבית ספר אחד, לעוד אחד, ופתאום הוא יחזור בתשובה, וזה הולך וממשיך. וזה מחלחל, ויש לו בעיה עם זה. הוא רוצה שהמדינה הזאת תהיה כמו שהוא רוצה.
כל השאר מיותרים פה, מצידו לזרוק אותם החוצה. זה לא הוא, זה כולם ככה. זה התשקורת, זה הכל כבר מזמן, קראנו לה תשקורת. לפני שטראמפ חשב על המילה פייק, כבר אמרנו תשקורת. זאת אומרת, זה ברור. אגב, 11, 12, 13 לא מזמינים אותי בכלל, כי אני לא מדקדק את הליברליזם שלהם. למה ואותי מזמינים? כי הם לא רוצים את זה. עכשיו, מה הסיפור? לפני 7/10 הרב העליתי איזה פוסט, רשמתי הזרם הזה, הם אויבי מדינה יהודית. אחרי 7/10 הזמינו אותי לאולפנים ועליתי למסכים, הכירו את אליהו יוסיאן. והזרם הזה הלך ושלף את הפוסטים שלי, מי זה אליהו יוסיאן, לפני 7/10, ועשו מהפוסטים שלי טעימות. אבל הם בעצמם אומרים שזהות היהודית, מדינה יהודית, צביון היהודים מאיימים עליהם. עכשיו, איך צהל, שיש בצהל הזה מפקדים, צמרת פיקוד, פורם מטכ"ל, מסוג האנשים האלה, איך צהל הזה יכול לנצח? מחליפים אותם. צריך להיות אבל עם האומץ. כבר לפני שנים אסרו לכתוב בעזרת השם בתפסים צהליים. הרמטכ"ל הורי משיח מחייל. מה מפריע לך? זה האמונה שלו. מה זה מפריע? הוא לא שומע על ההוראות, הוא לא לוחם כמו שצריך, הוא עבר משהו על פקודות מטכ"ל. הם לא רוצים וינטרים. זה הבעיה, ועכשיו הם חוזרים בגדול. אתה מבין? הכל מתהפך עליהם. הם התכוונו להקים מדינה, שהמדינה הזאת תהיה חילונית מערבית, בלי זכר ליהדות. הרצל אמר, נכלה את הרבנים שלהם בקשר קטיניהם, בבתי כנסת, לא ניתן להם זכות בחירה. לא רצו פה מדינה יהודית, רצו מדינה ציונית, זה משהו חדש. חיים עזז אמר, הסופר וההוגה דעות שלהם, אמר ציונות זה לא קשור בכלל ליהדות. איפה שמסתיימת היהדות, שם מתחילה הציונות. תראה את הסרט הרצל והציונות. אז זאת אומרת, אותה תוכנית ממשיכה. רק הם חשבו שהם יצליחו תמיד להחדיר. תראה, כל התשקורת מדברת באותו גוון. אז זה ישפיע, לא? פתאום קם להם 14 וקם להם פה רדיו ופתאום פה ויש שם כנסים ויש פה... אז הם בפחד, בפחד. אתה רואה שהעם שייך עם שורשים. חוץ מהקבוצה הבדלנית הזאת, שהיא החליטה שהיא מנהלת את החיים של כולם, והיא אחראית על כולם. והיא כן מנהלת בינתיים. בטח, זה דיפ סטייט ידוע, דיבר על זה אילון מאסק. הוא אומר במפורש, יש פה דיפ סטייט כמו שיש באמריקה, בדיוק אותו דבר, זה החיקוי. זה לא רק חיקוי, זה עובד ביחד. שם מממנים את השמאל פה, בשביל שיעשה את מה שהדמוקרטים, הליברליים, הפרוגרסיביים רוצים לעשות. בדיוק אותו דבר. הם שייכים לביידן וקמלה, לאובמבה. זהו, זה השקפה של לבטל את כל המושגים הערכיים הבסיסיים של משפחה, של כל הדברים. לכן אתה שומע את כל השטויות שלהם. אין אבא ואמא, יש הורה והורה, אפילו בצה"ל, ויש שני אבות, שתי אמהות. אתה יכול לקנות ילדים פונדק, תעשה מה שאתה רוצה, אין, הכל בסדר. אני כבר צעקתי בשנים קדמוניות, כשהתחילו לתת שיעורי מין לילדים מהגן. עדיין יש אגב. כן, ואז אמרתי, ילד עוד לא לימדו אותו להרים את המכנסיים, כבר מלמדים אותו להוריד. מה? ילד בגיל 3, 4, 5, מה קשור? לטמא את כולם, להכניס להם השקפה לא יהודית. מה עשו עם העולים הראשונים? אמרו להם שההורים שלהם המזרחיים הם פרימיטיביים, הם באו מהארצות נחשלות, והם פרימיטיביים, לכן תלכו ללמוד באקדמיה. שם כבר
יהפכו לכם את הפיוזים. שאגב גם הפרימיטיבים במרכאות לא מתנגדים לאקדמיה. ברור, ועוד דבר. הם רוצים לעשות חילון בתוך האקדמיה. לכן אתה רואה שכל הקצונה הבכירה, שולחים אותם לבקסנר, ושמה מעבדים להם את המוח, והם חוזרים לפה, והם לא דואגים לעם ישראל, הם דואגים למה שלימדו אותם. אין ניצחון מוחלט, אין זה, אין כלום, אין שום דבר. הם לא יכולים להביא ניצחון לא בכלל. לא רוצים שננצח, רוצים לערב את המדינה הזאת עם פלסטינים. המדינה הזו היא פרו-פלסטינית, המדינה עצמה, על כל אושיותיה, למעט בודדים פה ושם, היא פרו-פלסטינית. זאת אומרת, ערבי עושה איזה עבירה, מקלים עליו, אתה מבין? אפילו היה אותו משפט מזעזע של שופט מהדרום שאמר, הוא לא אנס חזק, שחרר אותו קצת ככה. היה שופט, אחד הודע עכשיו, שופט חבוב. אחד הודע עכשיו, כן, שהוא עשה עבירה, אבל הוא אמר, השופט הוא לא עבריין ידוע, שחרר אותו. מה פירוש? הוא מודה שהוא עשה את העבירה, אומר כן, אבל הוא לא עבריין ידוע. לך הביתה, שמעת פעם דבר כזה? פעם נושא. כן. מאז שמחל עלו לשלטון, וזה אחד האירועים היסטוריים. דרך אגב, זה אחת הבעיות שלהם שהם כתבו מחל. למה? הם מוחלים לשמאל כל הזמן. מבטרים להם, מבטרים ולא שולטים ולא כלום. בהם השקרנים קוראים לעצמם אמת. כן. איך אפשר לשלוט ברגע שהמחנה הזה מאמין באחדות? אחדות זאת אומרת, יוצאים לרחוב, קופצים עם ישראל חי. זה המחנה הזה. שבן אדם קופץ באמצע רחוב עם ישראל חי, זאת אומרת, רואה את האנשים האלה שראינו בסרטון, שרואים את המדינה יהודית, צביון יהודי, זהות יהודי כאיום על הלך הרוח שלהם, רואים אותם אח. אם אני רואה אותו אח, אני לא יכול למשול. חלק ממשילות, מאפיין ממשילות, זה גם בא מלהיות יחסית אכזר, קור רוח, לנהל על פי שיקולים קרים. ברגע שהמחנה שלנו בתפיסה אמונית רואה כולנו אחים, בתפיסה אמונית קופץ באמצע רחוב עם ישראל חי, איך אני לא מאמין בזה. איך המחנה הזה יכול למשול על המחנה הזה הרוב? בסופו של דבר יש הרבה יותר DNA עמוק מתוך הספרים, תפילות, מנגנוני עם ישראל ויהדות, שמונע מהמחנה שלנו, מרסן את המחנה שלנו למשול, אפילו אם אנחנו צודקים ב1,000,000%. זאת אומרת, אנחנו במלכודת תפיסתית של עצמנו, אני לא יכול להסתכל עליו, שרואה חילון מוחלט ומכוון למדינה לא יהודית, אני לא יכול לראות אותו מצד אחד אח, מצד שני למשול עליו. זה פרדוקס. למה אפשר, אבל הבעיה של הימין שהם פחדנים. ודבר נוסף אני אגיד לך. חצי משפט ברשותך. אותו ימין שהרב אומר הם פחדנים, כל אחד מהם שהיה בקרבי, הוא לחם בשיא תעוזה. זאת אומרת, הם לא פחדנים. הלוחמים של אותו מחנה הימין נלחמים בשיא תעוזה. העניין הוא שהם לא יכולים להיות נועז מול עם שלו, שהוא לא רוצה מדינה יהודית. לא. הם פחדנים, זה לא שייך לקרב. לקרב אתה נלחם מול אויב מוצהר, אז אתה נלחם בשביל החיים שלך. אם אתה לא תלחם טוב, הוא יהרוג אותך. או שאתה הורג אותו, או שהוא הורג אותך. פה הבעיה, אני רוצה לראות את החבר'ה האלה הימניים שנמצאים בממשלה, כן? כשבא אחד ברחוב, לא משנה מאיזה גוון, בא נותן לו סתירה לפני כולם. מה הוא עושה? רוקד איתו הווה, נגילה הווה, נגילה הווה, או שהוא מחזיר לו. מה הוא עושה? בטוח לא מחזיר לו. לא, בהתחלה הוא יכול להגיד מה קרה, השתגעת וזה, אבל אם זה ממשיך, מה אתה חושב שהוא לא יתגונן? יתגונן. וגם יתקוף. הוא צריך להכריע, אם הוא לא יכריע, הוא יכריע אותו. פירושו של דבר
אם אתה לא עושה ככה, ואתה בורח, כמו שאומרים, אז אתה פחדן. יכול להיות שזה שיקול נכון, לפעמים לפחד זה גם טוב, כי אם יש מישהו חזק מדי, לברוח זה גם טוב. הם מבינים שהשמאל חזק מדי. כל דבר הם כבר ננעלים לפניהם, אומרים זה לא יעזור, גם אם אתה תפטר את היועמ"שית, אז מה יקרה? הבג"ץ יחזיר אותה, אז מה יקרה? לא מקבלים אותו? כן, אבל... שיחזיר את לא, הדבר אבל זה מה, אתה אומר, אבל אני אומר מה הם אומרים, מה הם עושים, שיקולים שלהם. תראה כמה זמן, שר המשפטים לא עושה שום דבר בעניין הזה, מחרבשים את כל המדינה, התוצאות הן הרות גורל, חיילים מתים בקרב, פצ"רית, יועמ"שית, תמיד מסנדלים את החיילים והלוחמים, אפילו תמיד לעשות את מה שמתבקש, ששום צבא בעולם לא נדרש לדקדוקים כאלה, תמיד שיסכנו את החיילים. אני לא מבין, פעם היה 4 אמהות, ו4 אמהות של גלי צהל הוציאו את כל החיילים מלבנון, שסבלנו מזה את החיזבאללה עד עכשיו. אין 4 אמהות אצל הימניים שיגידו בואנה הילדים שלנו לא הפקר, ההנחיות שאתם נותנים להם והמגבלות שאתם נותנים להם גורמות שהילדים שלנו מתים בכמויות. שולחים המון חיילים למבנים ממולכדים. אני יודע, לכן אני מדבר. אז זאת אומרת, יש פה שפנים, פחדנים, שלא מתעמתים מול הוראות כאלה שלמעשה הם כמו בלתי חוקיות. כי אם החוק הבינלאומי אומר שמותר, אז זה מותר, גם בישראל מותר. אבל הם לא רוצים שננצח את הם פרו-פלסטינים. שאלה, הרב. איך העם הזה יכול, כמובן אני לא מכליל, ואני לא אומר כל הנציגים של מחנה ימין הם שפנים, אבל אני אומר, יש אחוז ניכר, בהמשך לדבריו של הרב, חד וחלק הם שפנים. אין עוררין על זה, כל מי שעוקב אחרי פוסטים שלי ורעיונות שלי ופודקאסטים שלי, הוא רואה את זה חד וברור. איך העם 30 שנה הולך ובוחר באותם שפנים? יש להם ברירה מה הם יבחרו באלה שלא רוצים אותם פה. באלה שקוראים להם משיחיסטים והכל, ולזרוק אותם מיהודה ושומרון, ולהוציא אותם לעשות הגירה לתושבים של יהודה ושומרון, אין להם שום בעיה לעשות הגירה לעזתים, חס ושלום. זה לא אנושי. אתה מבין מה קורה פה? חד וחלק. לכן הם קוראים בעצמם, הם קוראים לעצמם מדינת תל אביב במדינת יהודה. לא אנחנו קראנו לזה, הם. והם אומרים הם לא אחים שלי. יש סרטונים שלו. אני משתמש המון במונח ממסד זדון. בתפילות של דתיים מתייחסים לזה. ואני אומר, בתפילות אף אחד לא אומר, לא מקלל את ממסד חילוני או ממסד חרדי. אבל כולם מתפללים שאלוהים יסיר מעלינו את ממסד הזדון. זה ממסד זדון. ברגע ששולחים חייל, שכן, בן, בת, בן דוד, משפחה, למבנים ממולכדים, מחזירים אותם בארון קבורה. גנץ אומר במפורשות, סיכנתי חיילים גולנים לטובת חפים מפשע בעזה. זה ממסד זדון. זה לא במקרה שרשום בתפילות. 4 אמהות ימניות, רציניות, יכולות לעשות מה שעשו השמאלניות. ואם יהיו יותר מ4 בכלל, יש להם את הזכות לשמור על הילדים שלהם בחיים. ועכשיו אני מחבר לשאלה שאמרו לי לא לשכוח לשאול את הרב. איפה היה אלוהים ב7/10? באותו מקום שהוא היה בשואה, באותו מקום שהוא היה במבול, באותו מקום שהוא נמצא כל הזמן. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תשמרו את מה שאני אומר, והיה אם שמעו תשמעו בקולי, אז וחרב לא תעבור בארצכם. חרב, לא שאנחנו נלחם, גם אם האמריקאים ירצו לעבור מפה דרכנו לסוריה, עם חרבות, מה שנקרא, עם טנקים, מטוסים, גם זה לא יעבור דרכנו. יהיה שלום, יהיה הכל. אני עושה את זה. אגב, עושה שלום במרומה. הוא יעשה שלום על היחידי שיכול לעשות שלום, זה רק הקדוש ברוך הוא, לא ביבי ולא טראמפ ולא אף אחד. כל מה שהם עושים זה הפסקת אש. כל מה שאתה רואה,
הסכמי אברהם וזה ומצרים, הכל זה הפסקת אש, כבר אמרתי את זה לפני עשרות שנים לגבי מצרים. הנה עכשיו הם רוצים להגיע איתנו להכרעה. מה פירוש? שם יש אש ומים, והוא עושה שלום בין שני אויבים, אש ומים. מישהו יודע לעשות שלום שם, הוא יעשה, אנחנו מבקשים שהוא יעשה שלום עלינו, אבל השלום עלינו יבוא רק אם אנחנו נשמע לו. למה אנחנו בגלות 2000 שנה? כי לא שומעים לו. אז היה מתייוונים, והיה איסיים, והיה קראים, והיה צדוקים, והיה שמאלנים. וכל הזמן כל אלה הם נגד התורה. כל אלה שהם נגד התורה, הם גורמים שאנחנו לא נגיע למצב שיהיה דור שכולו זכאי. אבל משיח יבוא גם בדור שכולו חייב, אבל זה יהיה, איך אומרים היום בטלוויזיה? חרבו ודרבו. זה יהיה גוג ומגוג. אם אנחנו מצפים לזה במקום גאולה שלמה, אז זה המצב. לכן הם פחדים, משיחיסטים. למה? הם פוחדים שיבוא משיח, כי אם יבוא משיח, הם מבינים שתהיה להם בעיה. מה הם יסבירו? מה עשיתם? קיבלתם חיים, מה עשיתם איתם? יש נאום מאוד מפורסם של בן גוריון, זכרו לברכה, הוא אומר, אנחנו בזכות משיחיסטים חזרנו לארץ אבותינו. הם היו משיחיסטים בעצמם, כי הם האמינו, אתה מבין, שמגיע להם את ארץ ישראל לפי ההבטחה האלוקית. בלי ההבטחה האלוקית, אז מה אתה עושה פה? בגלל זה הוא החזיק מהתנ"ך. אני 15 שנה הייתי במסגרת צבאית. היו בסיסים שהוציאו הנחיות במרכאות, לא לשלוח מיילים עם מאפיינים דתיים בפורום פתוח, כי קראו לזה הדתה, ופתחו קבוצת מיילים לטובת דתיים. כל מי שרוצה לשלוח את המיילים האלה לקבוצה הזאת, אם רוצים לדעת מה זה קריאת שמע, מה זה חג הזה, מה זה תאריך הזה, אתם יכולים להיות חבר בפורום דתיים של קבוצת מייל לראות. מנגד, בפורום פתוח, כלל צהלי או יחידתי או מה שהיה, פלורליזם, בודהיזם, חגים של כל דת ודת, שחלקים מהחגים האלה בחיים לא שמעתי עליו, את סוגי אלילים, את סוגי חיים של בודהיזם, היו שולחים בפורום פתוח כדי ללמוד על פלורליזם. אנחנו שנת אור רחוק ממה שהרב אומר. לא, אנחנו יותר קרובים. אבל אני אגיד לך, כל הבתי ספר, מה הם למדים? היסטוריה של העמים, גיאוגרפיה של העמים, כל הדברים זה של העמים. ואתה רואה שתנ"ך בסך הכל עכשיו, אחרי מאמץ גדול של מר קיש, שעה בשבוע. אין פיקוח על זה גם ואת זה גם... אבל לא משנה, גם מי מעביר? חילוני שבעצמו לא יודע בכלל מה כתוב, הוא לא מאמין. למבחני בגרות יש שאלות שהשם ירחם. רש"י טעה במקום הזה. אתה שומע? משרד החינוך כותב, רש"י טעה במקום הזה. הקראנו. מבחני בגרות בעבר. אז זאת אומרת, זה דברים ברורים שפה לא רוצים דת. אבל תדע לך, כמו שהיה מהפך ב7 באוקטובר, וכל הקונספציה שהייתה עד אז, עכשיו היא מתהפכת, בן רגע, מחושך יוצאים לאור, פתאום אור האמונה, פתאום אנשים יותר מאמינים, פתאום הרוב מבינים שהם הפלסטינים אין מה לעשות. אתה רואה שהתהפך ביום אחד, הכל מתהפך, ככה זה יהיה, ככה יהיה. זאת אומרת, אם אתה חושב ייקח עוד שנות אור וזה עד שזה, לא, זה לא הולך ככה. לקדוש ברוך הוא יש תוכניות שהוא עושה חד פעמי וזהו. הולכים בדרכי, אין בעיה, לא שומעים בקולי, אין בעיה, אני יודע לצוות ולהביא אתכם לאן שאני רוצה. ואתה רואה, אנשים הגיעו למקומות חשוכים, ושם הם התעוררו והתחברו לשם, בלי בסיס בכלל, בלי בסיס. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה, ככה היה במצרים. 210 שנה לא צעקו לשם. התרגלו שעבדים והכל בסדר. רק בסוף שצעקו, אמר, עכשיו אני שומע, אתם קוראים אליי,
אתם עכשיו מבינים שרק אני יכול להוציא אתכם, אין בעיה, 10 המכות. בום טרח במשך שנה, קריעת ים סוף, יוצאים, מקבלים את התורה והכל. חיכיתי, אני מחכה לשמוע, תקראו לי. עם ישראל כשיוצאים למלחמה, אתה יודע מה צריכים להגיד? כהן משיח היה אומר להם, שמע ישראל, היום אתם קרבים למלחמה. בזכות קריאת שמע שכל החיילים אומרים לפני צאתם למלחמה, אתם מצליחים ואחד לא נופל. וכך היה במלחמות של עם ישראל בדורות הראשונים. את וינטר הוציאו, לא קדמיו, כן. דווקא בגלל תפיסת עולם שלו. ברור. אחרי 7/10, אותו צהל שלו קידם את וינטר, הכניסו ציצית וספרי תורה ושופר והכל לעזה. נכון, אנחנו שלחנו כמויות של ציציות וספרונים והכל, ולא אנחנו, רק כולם. מה שלפני 7/10 מבחינתנו היה דברי כפירה והסתה נכון, והדתה. ולא רק זה, מה עלה להם עכשיו? שהחזירו את כל אלה שהוציאו אותם. אז אתה רואה שהכל יכול להתהפך ברגע. איך טראמפ עשה? ביידן עשה ועשה ועשה, ובסוף בא טראמפ. אתה רוצה שאני אסביר לך איך זה קורה? תקשיב. מגילת אסתר. אתה באת מפרס, אני לא יודע שם איך קוראים את המגילה, אבל פה כל פרט ופרט, זה היה במשך 9 שנים. מהסעודה שעשה אחשוורוש, שביקש אשתו תבוא רק עם כתר על הראש, והיא התנגדה, ואז המן יועץ לו להרוג אותה, ואז נבחרת אסתר, ואסתר בת 76, ירקרוק מכל היפהפיות בעולם, הוא לוקח אותה. השם מגלגל מה שהוא רוצה. אחר כך מרדכי שומע בקטן ותרש שהם רוצים להרוג את המלך, והוא הולך ואומר לו, למה אתה אומר לו? הוא רשע מרושע, שימות. לא, הוא אומר לו, הוא נודד את השינה שלו באמצע הלילה, פותח את ספר הזיכרונות, פתאום נופל לו הדף, כמו שאומרים, אתה מבין, על מה שעשה לטובתו מרדכי. הוא קורא לשאול האם נעשה עמו דבר, מישהו עשה איתו משהו, נתנו לו איזה פרס או משהו, שום דבר, לא נעשה עמו דבר. בדיוק מגיע המן עם תוכניות שלו, ואז הוא אומר לו, תשמע, מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? אומר, ירכיב אותו על סוס, וזה מרכבת, אומר לו, יופי, תעשה את זה למרדכי. וככה הכל מתגלגל עד הסוף, ובסוף יש גאולה אחרי שהיה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. רואים שיש השגחה של הקדוש ברוך הוא במשך שנים רבות, בלי שניכר. כי כל מקרה הוא מקרה בפני עצמו, בכלל לא קשור לבא ולא לקודם. לא, כשאתה מסתכל אחורה, אם לא היה קורה זה, לא היה זה, ואם לא היה זה, לא היה זה, ואם לא זה, לא היה זה, ולא זה, ולא זה, וככה אנחנו חוגגים את פורים. עכשיו תשמע מה אני אומר לך. איך טראמפ התהפך פתאום מול טובתנו 100%? היה צריך שבפעם הראשונה יהיה כולם יצאו נגדו, יגידו שהוא אהבל, והוא קריזיונר, והוא עושה כל מיני שטויות והכל, ויחפשו עליו עלילות, ויעשו לו משפטים בלידעום, וזה, וירדפו אותו, ויעשו לו ככה, ויחפישו אותו, והכל, והכל, והכל. בא בן אדם מתפוצץ, מגיע הזמן, עומדים מולו ביידן וזה, הקדוש ברוך הוא ממליך מלכים. ואז הקדוש ברוך הוא מחליט שטראמפ חוזר. איך טראמפ חוזר? עצבני. כל מה שעשו לו הוא מחזיר. מי מרוויח? היהודים. מי מרוויח? מי בישל את זה? זה סתם? זה בדיוק כמו מגילת אסתר. הכל הולך עם השגחה. ויותר מזה הוא נהיה ימין. והוא אומר יאללה עוד רוב. קדימה, נתתי לכם אור ירוק. אבל בימין שפנים, לא, מפחדים מדעת קהל, ואחר כך הפצ"רית תגיד שזה אסור, והיועמ"שית אומרת, תודיעו לי מראש מה אתם מתכננים לגבי ההגירה, ואחר כך יש עוד בית המשפט העליון, פחדנים. הביא להם, גנרלים שפנים, הביא להם הקדוש ברוך הוא טראמפ, הביא להם טראמפ, לא. בשביל מה בישלתי אותו? בישלתי אותו בשבילכם, קדימה. הוא מתפוצץ, הוא רוצה כבר לראות את הנקמה, הוא נוקם. הוא אמר בעצמו, אם אני הייתי במקומכם, לא הייתי משאיר בניין אחד בעזה. ברור, אבל גם הוא במבה, כשבא לפה והחזיק 2 טילים, כשהוא היה בעזה, אז הוא אמר, אני במקומכם מוריד אותם.
אני בזמנו נתתי עצה. אני לא יודע את הסדרותים ואת כל הדימונותים, כל אלה אני לא מבין אותם. במשך שנים, עשרות שנים, מקבלים טילים ומבליגים. זה החבר'ה הפחדנים שלא יודעים איך להתמודד. מה? אמרתי, תחליפו את השמות. לא דימונה, פרי, לא סדרות, לונדון. שבעיתונים יהיה כתוב, הפציצו את לונדון, הפציצו את פרי. אם זה היה במציאות ככה, מישהו היה שותק שמה, מלחמת עולם. אגב, גם חות'ים שתקפו את אילת, כן. לא הגבנו. אבל אותם חות'ים שזרקו טיל אחד בתל אביב, אנחנו הורדנו את שדות הנפט שלהם, כי זה תל אביב. כן. אבל שם זה היה זה חבר'ה שלהם, להגן על החבר'ה. ומי מממן את החות'ים? הסינים. ואתה נותן, אתה ביבי נתת לסינים פה, תנובה, והבאת להם נמלים, חיפה ואשדוד, בעוד 1,000 קילומטר, מיליון קילומטר מרובע בנגב. מה זה? מה זה? תגידו לי מה זה? מעריך מאוד את הגעתו של הרב, טרח מאוד מירושלים להגיע לפתח תקווה, זה לא ברור מאליו. תודה רבה רב על הגעתך, מעריך מאוד. תודה שהייתם אותי בתוכנית נוספת של בוקר טוב אליהו. אם אתם אהבתם, 1, מוזמנים לשתף את התוכנית, 2, לא לשכוח לתמוך בערוץ טוב, אקטואליה יהודית. מברך את עם ישראל ואת מדינת ישראל בברכת לאומיות יהודית, ניצחון וביטחון לכולנו. שלום.